נגדה לחלוטין. פאנצק, פלט מקבל עם הגב לשער. לא ממש מצליחים להיכנס לרחבה ולאיים, זה בסדר. אני צריך בסך הכל הזדמנות אחת, וזה מה שהוא עשה. הזדמנות אחת. לוגסי יש לו בעיטה טובה, אבל הוא פוגע בשפונגי. התקפה טובה של מכבי נתניה. יציב של ביתר ירושלים, גם השחקן היחיד ששיחק את... בינתיים כבר סבא ממהרת קדימה. הייתה נגיעת יד השני, באמת זו הייתה נגיעה שמצליקה הפנדל. הניסיון הזה של לוגסי לא עובד. נוסה מנסה להריץ את הכדור קדימה אל זהבי, זהבי כועס. הוא רצה מסירה. עשרה שערים. די התקשה, אמנם מסתדר עם הכדור בסופו של דבר. האיש הכי עסוק כרגע במגרש. אמבואנה. בצד שמאל כבר ממתין בן צעירי, הכדור הולך אל הגייב. היה אצל הגייב. אלברמן. סמיליאניץ' לפירס. בגריץ'. שצ'נקו, חילוץ נהדר של בומבה. עושה. הוא לא טוב שלו, ושצ'נקו מגונן עליו בפני ניסיון השליטה. מצטרפים, אבל קלאודמיר מחפר על הטעות שלו. וביתר ירושלים מנסה לצאת להתקפה מתפרצת על התופעת הבאה. סבור איציק כהן את רגל שמאל, לא היה לו שום פתרון, ואז הכדור נחטף, ואקו, נשמע, נתניה מאוד מאוד... אלטמן, הכדור אצל בומבה, לא מצליח להכניס ליחד. אבן סייס. מי שעושה תנועה טובה מאוד זה עומר פרץ, סליחה. הנה עוד כדור אל שוינפלד. כדור לא מגיע לזהבי, משצ'נקו שם. עכשיו חמזה. משצ'נקו. אבו עביד. חזקאל מאבד. תראה, משצ'נקו מוצא את חסן. בלמים, סימיץ' וגוטליב. מנהלים משום מה את ההתקפה הזו, הכדור על ניקוליץ' ו... הנה בא אחר כך הכדור של משה. לא, רומנית? לא, מה פתאום? לא? על אנטל אני מדבר. אה! אני שאלתי על שיימן שבישל משה. אה, חזרתי לי. שצ'נקו מלחיד. לא שעזרנו אחד לשני הרבה, אבל לא היה. שוב הפועל תל אביב. הכדור אל מנגה, ראשון מישנקו. זאת ביתה שלא מלמדים בשום בית ספר לכדורגל, זה סתם להרחיק את הכדור. ביתר לא משתמשת ברוקביצה, ביתר לא משתמשת באצילי. שוב מכבי תל אביב, עם זהבי, לבן בסד. מישנקו רחבה של ביתר ירושלים, של מכבי נתניה. אולי עכשיו, עם הכדור של גבאי, לאמצע. אז 19 משחקי ליגה ללא הפסד, רעננה הייתה זו שניצחה בווסרמיל בפעם האחרונה. עכשיו אנחנו בתוך טרנר, ניסיון להפתיע. עכשיו הכדור אצל אלברמן, למיכה, צר מדי, משצ'נקו, ללוגסי. עזריאל עכשיו, מסירה לא מדויקת קדימה,